ציפורי? בוקר טוב, אבי. בוקר טוב. איפה אתה? אני פה בבית המשפט, מחכה ללקנט. בירינצווייג הגיע? בירינצווייג מזמן כבר לא מגיע. הוא כבר לא מגיע? מזמן כבר לא מגיע. גליקי? מגיע, אבל בכלל לא נמצא בעולם הדיונים. אם בכלל הוא מגיע. מה היה אתמול, אלי? אני חייב את הדיווח היומי הזה, ככה... והגיע אחד מאותם אלה שקוראים על ידי כשלטון הפקידים ההרסני של מדינת ישראל, קלאסיקה של שלטון הפקידים הישראלי, יאיר חקק שמו. ומה מסתבר? שהפקיד הזוטר הזה, שהיה מנהל יחידה עם עובדת אחת בלבד, נפגש בזמן שפילבר כיהן כמנכ״ל, בהוראה, בהפעלה, שמנכ״ל הקודם, עם גורמים המתחרים לבזק, בביתו של פרופסור גרונה, אני לא אעלה אותך, הוא היה המוציא והמביא במשרד התקשורת, והפגישות האלה השמיצו קשות את נתניהו ואת פילבר, והוא לא דיווח על כך. לא דיווח על כך, לא לפילבר, אפילו לא ליועץ המשפטי. איך הוא הגיע להיות עד תביעה? איך הוא הגיע להיות עד תביעה? אני אגיד לך, יש עדי אווירה, עדי אווירה ברגולציה. מה זה אווירה? להגיד... במשפט צריך הוכחות ועדויות. נכון, כולם... מה זה רגולה? מה זה אווירה? אז אני אגיד לך, זה ככה בנתה ליאת בן ארי, אתם דיברתם על ליאת בן ארי ביודי תירוש, את התזה? התזה בתיק 4,000 אומרת, פילבר עטיב עם בזק, כן? נתן לה עטבות רגולציה, ואיך אנחנו מחברים את זה לנתניהו? באמצעות אותה פגישה של 40 שניות, עם תנועת יד לא ברורה, עם איזה משפט לא ברור, אתה זוכר את זה שבכלל לא התקיימה, או חיכו שלא התקיימה, ככה אנחנו מחברים את זה. ואז אנחנו מביאים שורה של עדי תביעה, פקידים זודרים שגרמו נזק אדיר למשק הישראלי, כמו יאיר חקק, כמו אבי ברגר, כמו ערן לבאות שיגיע היום, שיגידו שלתחושתם, להרגשתם, פילבר עטיב עם בזק, ושואל אותם כל הזמן השופט ברם, אתם יודעים על משהו לא תקין שהוא עשה? לא. אבל לתחושתנו, אתה מבין מה זה שלטון הפקידים? כן. הם צריכים לבצע. מה היום, אלי? מה היום צפוי לנו? היום יגיע הפקיד. שמו ערן לבאות, מנכ״ל כלכלה של משרד התקשורת. הוא היה מחרחר ריב ומדון נגד פילבר וגם נגד נתניהו. איך קוראים לו? ערן לבאות, היי. היי רש נון. קשור, ערן לאבות. לא. אתה כבר שבשת שם שלו, כן. זה מבדח, האמת שזה מבדח. לא, עם בירינצווייג קשה לי. כן. הוא הפקיד שגרם נזק, חיחר ריב ומדון, הדליף, תקשיב, הדליף, לא רק לעיתונאים, הדליף לחברות... אליש, כל מילים. אני יודע, הכל מתועד. אבי, אתה יודע שאני הכל מתועד. כן. הוא הדליף ויפרקו אותו בחקירה הנגדית. יפרקו אותו, ממש יפרקו. הוא עבר עבירות, דרך אגב, אתמול אמר ז'ק חן, לאותו חקק, שמע, אתה היית צריך לחקר בעזרה. אתה עובד ציבור שהפרת אמונים. עשית למעשה עבירה פלילית. כן. איך אתה מסביר את זה שלא נחקרת? היית בטוח, נכון? זהו. זה ליאת בן ארי, דיברתם עליה, היא חיבקה עבירות ועבריינים לכאורה שהיה לה ברור שהם עברו עבירות רק כדי להפעיל את נתניהו. אלי ציפורי, שר כוח, תודה רבה. תודה רבה. ביי ביי, להתראות, כן. וואו, איך הוא שולט בכל הפרטים האלה. כל יום הוא הולך שם למשפט, ומה היינו עושים כאילו בלי הדיווחים שלו ושל כנרת? מה היינו עושים? מי היה יודע על הדבר הזה, על ה... איך קוראים לו? לאבות, לבאות, לאביור.